גבירותיי ורבותיי, זה הזמן להגיד להתראות, כי אנחנו בבלוג מתי יום 8 ואחרון. בוקר טוב, בוקר של חג שני, פסח בית, היום בערב, תינה ניי ניי, חוגגים, סתם, עדיף שאני לא אעשה את זה. אם להיות כנה, לא הוזמנתי למימונה, למרות שכן יש לי חברים מרוקאים, פשוט הם לא חוגגים כאילו אצלהם בבית, הם מוזמנים למימונות אחרות. זה מצחיק שתמיד כשמגיע המימונה, פתאום כולם מחפשים חבר מרוקאי. כאילו, חברים, מה זה הצביעות הזאת? חבר זה בכל יום, לא רק במימונה. אז ספרו לי אם הלכתם למימונה, אני חיפשתי באינטרנט, כן, מימונות שהכניסה חופשית, אז אולי אני אלך עם הבנות, אולי לא, נחיה ונראה. מה החמץ הראשון שאכלתם? אני רוצה מופלטה. אהבת חיי. וואלה, כמעט סיימנו את המצות, ויש לי חשק לעשות משהו שבתור ילדה קטנה הייתי עושה לא מעט. תגידו לי אם אתם אוהבים את זה גם, בדוק אתם מכירים. לוקחים מצה, לוקחים קטשופ ומורחים, ומעל זה מוסיפים גבינה צהובה. כן חברים, אני מכינה פיצת מצה. בדרך כלל אוהבת להוסיף זיתים או פטריות, אבל נראה לי הפעם אני אעשה את זה בלי כלום. בואו נכניס את זה לבערך 30 שניות למיקרוגל. מחכה. איזה ריח טוב. גן עדן בפה. יהיה לי יותר נוח נראה לי לקפל את זה. איך אני אוהבת את הקרנצ'יות של המצה. אז ממש עוד מעט צאת החג, ומפה לשם חשבתי למה לא פשוט לעשות מימונה בבית שלנו. גם ניקיטה עכשיו הגיעה הביתה, וגם הזמנתי את החברים שלי. ננסה ביחד ככה להכין מופלטות. אם אתם זוכרים את הוולוג שהכנתי מופלטות לבד בפעם הראשונה, אני אשים לכם קישור, זה היה בוולוג מצא, נראה לי הקודם. ונשים מוזיקה שמחה, מימונה ביתית חמודה, אל תצפו עכשיו לראות משהו מטורף, כי אין לי ממש את הדברים לזה. אני מקווה שאולי שנה הבאה אני אהיה במימונה אמיתית. אני אומרת, בוא נחליף ללוק קצת יותר פנסי. בבקשה. וזהו, אני מוכנה. זמן לשימי. שימי, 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 שימי. במה אתה משחק? המשחק נקרא Only Up, רק למעלה. אין פה כלום, רק צריך לטפס למעלה, וכמו שעכשיו נפלתי, אז לא ליפול. אמא, אמא, אתה נופל. Oh my god. טיפול שנייה, סתם בשביל הקטע. וואי וואי. וואי, זה מפחיד. רגע, עכשיו אתה מת? לא. כל הקטע של המשחק שלא מתים, פשוט מתחילים מההתחלה. אוקיי, זה נשמע מוזר. אני אדליק נר שיהיה ריח טוב בדירה. מוש מוש. ואני אשים שירים של מימונה על החפלה מרוקאית. אהלן פיקום. היוש. שלכל הצופים של מיכל, שתדעו שקורל, אחותי התאומה, דמי דמי, משתתפת יותר בבלוגים של מיכל מאשר בבלוגים שלי. ואני אוהבת לבשל, ופעם לא יצא לי להכין מופלטה. אז פעם ראשונה. פעם ראשונה, אנחנו ננסה להכין. אלו כל המצרכים, צריך למופלטות, שמרים טריים, לא חובה. שמן קנולה, סוכר, מלח, קמח לבן. מבשלים עם מיכל וקורל. אז יאללה, אני אביא לנו את הקערה. לערבב קמח ומלח. קילו של קמח כל עסקי. ננפה את זה כי הקמח לא מנופה. יכולנו לקנות קמח מנופה, אבל ההבדל בין קמח מנופה לרגיל זה עוד 17 שקל. בדיוק. אמרנו, ננפה אותו לבד בעצמנו. עדיף. חבל על הכסף. וואי, איזה אשת חיל! וואו! חברים, למי שלא יודע, קורליני, היא רווקה, בת 26? 7? שש, אל תבקרי אותי. אופסי. מדברים על זה. אני כל הזמן שוכחת שאתן תאומות ואתן באותו גיל. אני מחפשת בחור... חתן, לא בחור, חתן. כן. מחפשת בעלי. נסיך על הסוס הלבן. עם לב טוב. כי אחותה התאומה שחיה איתה 26 שנה, אני יכולה להעיד שקורל חרוצה. קורל יש לה קטע עם מספרים, היא זוכרת מה זה טוב תאריכים, אז כדאי לחתן שלה, כדאי לא לשכוח מספרים, לא לשכוח תאריכים, למה קורל? זהר.
תזכור. קורל מחפשת גבר רציני, גבר שיואב אותה, גבר שלא יהיה קמצן. שיהיה מצחיק. שיהיה מצחיק. שיהיה חכם. שיהיה חכם. קיצר, שיהיה איש אשכולות. שיהיה איש אשכולות כמו קורל. מי שיהיה קורל יזכה. בקיצור, אם אתה גבר... ועם שאיפות. וואי, זה נשמע כמו השיר שלנו, הקיר. אם אתה גבר, תגמור איתי כבר. אם אתה, סתם. אז חברים, תפנו אליה באינסטגרם. והיה, תתחילו איתה. בפייסבוק עדיף, כי באינסטגרם אני לא יודעת לסנן, אז עדיף בפייסבוק. מי בפייסבוק? את צריכה מלח דק, כפית גדושה. כפית, את לקחת כף. כפית? אופס, נכון, צודקת. וואי, מזל ששמת לב, אני לא מרוכזת. כפית, אנחנו לא רוצים שזה יהיה מלוח. נכון. יאללה, מהמם, סימי. מה? תערבבי. מוסיפים מים בהדרגה. 2.5 אמרנו, כוסות מים. אבל מים מהברז, מהמם. זאת 2. זאת השנייה? רגע, נשים עוד טיפה שיש שנייה. ממש טיפה, זה נראה לי כבר יותר מדי. שלא נעשה פדיחה. זהו, זה מקסימום נוסיף עוד. אגב, זה יספיק ל-40 מופלטות. אומייגאד. זה הרבה. זה מלא. יו, היינו צריכות להוסיף את המים בהדרגה. לא נורא, לא קריטי, אנחנו נסתדר. זה עדיין יצא טוב, בסוף זה אכיל. כרגע יש לנו גוש בצק דביק. כיף לך למשמש את זה? ממש. זה קצת ילכלך לך את המטבח, אבל... לא נורא, אני רגילה ללכלך כאן. אני חושבת שהגיע הזמן להוסיף עוד... רבע כוס מים, אז רוצה אני אוסיף? אל תוסיפי הרבה. תגידי לי סטופ. זהו, זהו. בוא ננסה ו... זה משהו שנקרא מופלטה, זה מאכל מרוקאי, משהו שאתה לא מכיר כי אתה רוסי. מיכל הכינה לי בשנה שעברה. ניקיטה רצה להכין מופלטה, אבל הרסתי לו. לא, מעולה, אני דווקא שמח שאני לא צריך לרוש עכשיו בצק. בצק דביק, הוא אמור להיות דביק? הוא אמור להיות בצק אחיד רך מאוד, אבל לא דביק. הוא דביק לי. הוא דביק לך מדי? אז תמשיכי אולי לערבב. שזה אני אעיף. לא נורא, אם את מלכלכת את הכל בסדר. נוסיף טיפה צמח, כי זה קצת דביק וזה לא טוב. רגע, ככה? מספיק עוד? זה בינתיים סבבה. אבל זה לא נראה דביק, זה נראה די סבבה. כן? אני לא יודעת, את הכנת את זה, אני לא הכנתי את זה בחיים. שמי, זה נראה יותר טוב מאיך שאני עשיתי בעבר. באמת? כן, הרבה יותר טוב. קמח עוד? שתפתי עדיין לפני, כן. כן, שתפתי עכשיו. אופס, בטעות. בטעות אספתי הרבה קמח. זה לא דביק, מה יש לך? עכשיו הוא לא דביק, אחרי שאספנו את הקמח. עכשיו הוא יותר טוב, זהו. תקשיבי, זה הבצק הכי טוב שאי פעם אני לא הכנתי, אבל... זהו, הוא נראה סבבה. צריך כוס של שמן קנולה, אז עכשיו אני ממלאה. וזהו, נראה לי מספיק, לא צריך יותר מדי שמן. בסוף השמן הזה... שמן זה יחוזר למחבל אם את שואלת אותי. כן, לא, ברור, גם אני. טוב. עכשיו צריך ליצור מהבצק כדורים בגודל ביצה, לטבול כל כדור בקערית עם שמן. מה זה הכדור? הכדור מעולה. בגודל ביצה, אין, את חכמה שלנו. ביצה זה ככה בערך. זה ביצה בדיום, כי התרנגולות השנה אין להם ביצים גדולות. גם קומיקאית על הדרך. שווה להשגה, מה שנקרא. זה מעולה. זה ממש בגודל ביצה. איך אומרים? נתנאל מהאח הגדול. לא. פריחיות, ביצים, ביצים שלי, שים לי באבא. טוב, לא משנה, עזבי. לא ראית אח הגדול. לא. טוב שככה. זה מושלם. זה טיפה יותר גדול יצא. את יכולה גם כאילו לסובב אותם, כדי שהם ממש יחוו את כל השמן. ככה יתגלגלו לולו בשמן. זה ממש לא מבשלים עם מיכל, זה מבשלים עם קורל. איוש, מה נשמע? מה קורה? תראו מי הגיע! אני לא זוכרת אם פעם קודמת הכנתי את זה עם שמרים או בלי שמרים. זה יצא טוב לא משנה מה. כאילו זה יהיה טעים, אל תדאגי. שמי, זה סך הכל מופלט, אז זה קמח ומים, אין פה יותר מדי. נכון, תכלס. תגידו מימונה. מימונה! מימונה! את יודעת למשל רמי? קצת, כן. אז תוסיפי אפילו טיפה קמח. לא, פעם ראשונה. אם זה דביק לך, את יכולה טיפה כזה לקמח את היד. או שאת יכולה גם טיפה לשים שמן על היד, ואז זה מפריז לך, את מבינה? כן. כל הכבוד! לא, זה מעולה. סימי, זה נראה קנידה לך. ממש. וואי, אני מתה על קנידה לך. הם לא יהיו לנו אחידים יותר מדי, אבל אין מה לעשות. אין, אני צריכה אותך כל הזמן במטבח שלי, גם אותך. יאמר לזכות אורטל שהיא כן רצתה לעזור, פשוט אין מקום במטבח, אז... זה אורטל גם קנתה את המצרכים.
מה זה? נכון, היא גם קנתה. אני גם שאלתי אותך אם את צריכה עזרה, איך את אומרת? נכון, אבל גם דימה הבין שיש יותר מדי. לא, לא, דימה לא יודע לבשל. הוא לא יודע לבשל, אז לא משנה. חברים, לא ידעתי שהיום הזה יגיע ויהיו עוד נשים במטבח שלי. זה מצחיק, כי כל הזמן אנחנו מדברות על זה, מתי כאילו תבואו, תבשלו איתי, והנה זה קורה. פעם הבאה נכין עוגיות ביחד. כן. ונכין עוגות. יאוי. ונכין מה שבא לנו, הכל. זהו? סיימנו לגלגל, זהו. יאי, איזה יופי. יש פה איזה 40 כדורים באמת. אז רגע, נוסיף עוד שמן כזה מעל? נראה לי שהשמן צריך לחסות את זה. מקסימום נמחזר את השמן, נשתמש פה בתיקון. ברור, חייב למחזר. אף שקל לא נזרק לפח. בני דלחים. אוי בנבק. תקשיבו, קורל, היא קוראת מצחוק. באמת, אם היא הייתה יוטיוברית, היא הייתה עכשיו היוטיוברית הכי גדולה בישראל. אבל אני לא רוצה להופיע בבלוגים שלי. חבל. למה את לא רוצה להופיע בבלוגים שלה? מה, היא אחותך גאונה? עכשיו צריך להשאיר את זה ככה חצי שעה, לתת לזה לנוח. והשטג חצי שעה, שמישהי תבדוק בשעון. Later. אופה, It's look the same. זה נראה אותו דבר כי גם לא שמנו שמרים. אז זה לא תפח. נכון, לא היינו אמורים לצפות יש פה קרקודים, יאללה, אוקיי. שמנו ביצה, יצא תרנגולת, לא יודעת. כאילו, לא יצא תרנגולת, כאילו. אז יאללה, בוא נפתח את זה. היא לוקחת כדור, היא מניחה על הנייר הפיה, והיא מועכת אותו. וככה את לא מלכלכת את הידיים בשמן. מלכלכת, אבל פחות. ואז זה כזה לא נדבק. וואו. אז לא צריך להוסיף עוד שמן, המחוות אמורה להיות אש בינונית לפי המתכון. ואז כל פעם שמים אחת, עד שיש איזו ערימה של איזה 10 מופלטות. יוצא שכאילו אנחנו מתגנים כאילו רק מצד אחד כל מופלטה, אבל כאילו החום מתגן את זה עדיין מבפנים. ככה. זה אמור פשוט לצאת כזה. בחיים לא עשיתי את זה, אז אנחנו פשוט... בטוחה. כן. הטובה. ואני בהלם. וזהו. מי זאת? אז בינתיים תביא איזה תרווד או משהו. מה זה תרווד? תרווד זה... נו מה, מה בובספוג הופך סביבות קציצות סרטן? מרית? תרווד. תרווד קוראים לזה, לא מרית? איך קוראים לזה? תרשמו לנו בתגובות. מרית. תרווד. עכשיו אנחנו נחכה שזה טיפה ישחים. יזהיב. לא יישרף. כמה זמן צריך לטגן את זה? זהו, זה סבבה נראה לי. צריך כל אחד חצי דקה לטגן. בינתיים, אם אתם נהנים מהוולוגים, אתם מוזמנים להירשם לערוץ, ו... בבקשה, יש לנו את זה. ולשים לייק. לייק, בדיוק, יפה. ואם אתם רוצים לראות אותנו מכינים עוד מתכונים במטבח של מיכל. והכלים על מיכל. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. קורל התותחי. תראו איזה יפה זה נראה. זה נראה מדהים, וואו. פצצה. יש איזה ריח טוב. כן? נכון, אתן מריחות? אני מריחה. נראה כמו דובי. יאי, זה חמוד, תראי את זה לבלוג. מתוק. הוא נראה כשהוא בוגר, זה אסקי סיבירי חוד. יואי, זה אשכרה אסקי סיבירי. יש לו עיניים כחולות. כן. לא נרקד. שימו לנו מחזור. אהלן וסהלן, אהלן פיזו. אני רואה את התגובה. ואם יש לכם טיפים למופלטות, אנחנו גם נשמח לשמוע, כי אנחנו תמיד אוהבים להשתתף. כן, רק סיבוב לשנה הבאה. כאילו קורה לי האימא שלנו, כן. ואנחנו הילדות שפשוט מסתכלות, אימא, מתי האוכל מוכן? קורה לא מפחדת על הציפורניים. הציפורים שלי הן לא ארוכות. איזה יפה זה נראה בינתיים. השאלה הכי טובה זה האם זה יצא יותר מוצלח ממה שעשית שנה שעברה. אין לדעת. נראה לי שפי מיליון יותר טוב. אז אני אומרת, קחי את קורל כל הזמן. אני אומרת, אני אקח אותך להיות השפית הפרטית שלי. וואו, חובה. והחלק האהוב עליי, הופה. אני חושבת שזאת הממה יפה, אפשר להוציא אותה כבר. נכון, זה מזכיר חוג אפייה. כן. חוג מקרמה. חוג מקרמה. זה יפרד, נראה, כן, זה מפריד. כל הכבוד, וואו! יצא סביר ביותר. ככל שתתאמני, תהיה יותר טובה. אני פעם ראשונה בחיי עשיתי את זה, אני באמת נשבעת. זה לא נראה פעם ראשונה. ניסיון שני. הנה, אימא עוזרת. הנה. יפה! כל הכבוד! תקשיבו, בסוף. אני המומחית. בסוף היא תהיה שפי. כל הכבוד. והאפך. מזמינה אתכם לעקוב אחריי באינסטגרם ובטיקטוק לעוד תוכן קרינג'י. הריח צרבת. אני מתה כבר לאכול. רגע, מופלטה לא עושה צרבת. נראה לי
נראה לי מופלטה עושה צירות, אני לא יודעת. מה, אם נדפוק עכשיו איזה 6 מופלטות, יהיה לנו אחלה זמן בשירותים. אחלה באחלה. האמת, זה נראה קצת כאילו יצא לנו מלאווח. זה אפילו דומה לקרפ. נכון? אגב, למי שלא יודע, אורטל וקורל... לא, זה לא בדיוק נכון. מה לא נכון? יש לכם שורשים, מרוקאים. שורשים, כן. אמא שלנו מרוקאית עיראקית ואבא רומני. נו, בבקשה, יש לך שורשים, כפה. אמא של קורל ואורטל, אני שמעתי ש... את גם פגשת אותם מלא פעמים. אני שמעתי שאת לא מאשרת להן להיות במטבח. אז אני אגלה לך סוד. גם אמא שלי כזאת. תשמעי, אני יודעת, את חושבת שהן ישמינו לך את המטבח? גם אמא שלי חושבת ככה. האם השמנתי את המטבח של עצמי? כן. האם קרה משהו? כן. אבל צריך להתנסות ככה, מה? לא לומדים לא. בדיוק. זה יאללה, תני לה, תראי זה טובה. היא ידעה שהיא כזאת טובה? לא, היא יודעת שקורל יחסית יודעת לבשל, אבל כאילו היא פשוט לא רוצה שנסריח את המטבח. לטענתה היא אומרת שאנחנו משאירות הכל מלוכלך ולא מנקות, אנחנו כן מנקות. יש מצב אנחנו חולקות את אותה אימא? כן, יש מצב. נראה לי שאנחנו אחיות. כן. רק לא תאומות. כן, אמרנו כבר שיש לנו יותר מדי תכונות דומות. כן, מעניין. נראה לי כל האימהות ככה. תגידו לנו אם האימהות שלכם ככה. פתאום כולם כזה, כן, אומייגוד. וואי, זה נראה טיל. קורל הפתיע אותי בענק. מתי את מבשלת? שאף אחד לא מבשלת. לא, אני יחסית טיפה יודעת, אני פשוט מפחדת מהתגובה של מאמא פלדמן. וואלה. אני פשוט לא מתקרבת מלכתחילה. אבל אם אני רוצה, אני יכולה לבשל. הוולוג הבא בערוץ יוטיוב שלך, מבשלים עם מורטל. איפה אני אשים את המצלמה? על הראש שלי? כן. המטבח פיצי. מה איתך, רמי? את מבשלת? כן. מה את מבשלת? קציצות, ובשר כזה מפורק. יא, תכיני לנו מתישהו. האמת שכן, זה מה זה טעים. כן, יא, אלם. נכון, בהתחלה זה נראה כמו גבינה צהובה מותכת. וסיימנו! כמה כלים, חבר'ה. יו, זה נראה כזה מושלם. כולן מתלהבות, מצלמות תמונות. רגע, השף תמיד אוהב קודם. מזוכן את החמאה. שמים את זה ככה, זה עדיין חם ומלא שמן. חמאה זה הכי טעים על מופלטה. ומגלגלים את זה כמו איזה טורטיה, ו... השף טועם. כן, את אוהבת? כמה את מדרגת מ-1 עד 10? בשביל פעם ראשונה, אני אתן איזה 7 כי טעמתי טובים יותר, אבל זה טעים. יאללה חברים, תרווחו ותסעדו! זה מוכן! יש כאן דבש, מייפל, חמאה. טעים? טעים, כן. ייי, כל הכבוד לקורל! הכפיים, כל הכבוד! תודה רבה. יאללה, שפה נאכל, אני רעבה. סוף סוף אני תואמת, מבחן הטעימה. יצא מושלם. הרבה יותר טעים ממה שהכנתי פעם קודמת. אז כאן נגמר ולוג מצה 2024. תגידו לי איזה ולוג מבלוג מצה השנה הכי נהניתם. ויאללה, ניפגש בשנה הבאה בוולוג מצה 2005. ביי יוש.